יושב בסתר עליון, בצל שדי התרונן. אומר לאדוני, מחסי ומצודתי, אלוהי, אבטח בו. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר, אבות, בעברתו יסך לך, ותחת כנפיו תחסה. צינה וסוחרה עמיתו, לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישוד צהריים. יפול מצדך 1000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט, בשילומת רשעים תראה. כי אתה, אדוני מחסה, עליון שמת מעונך. לא תאונה לך רע, ונגע לא יקרב באוהלך. כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. על כפיים ישאונך, פן תיגוף באבן רגליך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין. כי בי חשק ואפלתהו, אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ואענהו. עמו אנוכי בצרה, אחלצהו ואכבדהו, אורך ימים אשביעהו, ואראהו בישועתי.